Kamusta tayo mga ka-Ariba? Welcome to my YouTube channel. This is Abril. So, ngayon, concert at the park muna tayo. Ariba! שלנו אפילו יותר. אנחנו נמתין לרמי שיבוא ויצטרף אלינו, ואני אגלה לכם משהו. יש לכם את היונים. שמנו, חילקנו לכל אחד יונה. כשרמי ישיר על ארצנו הקטנה, היונים למעלה בשיר, ונתפלל שבאמת סוף סוף תהיה לנו שנה מדהימה, שהקורונה הזאת תיעלם ונחזור לשגרה אמיתית, שפויה ונעימה. רמילה, אני מזמינה אותך, בבקשה,
יצא חורש הרחק מאור חמם יחדיו נקים פה שורש אל לב האדמה אל מעיינות הזוהר אל בירות התום עוד ליבי מכה עם ליל ונוחש בבלה עד ליד אחר עד ליד המאה המאה עד ליד המאה איפה? אני חושב שלצערי אנחנו חייבים, הלוואי שישאר כאן עוד מעט, כנראה לא יקרה עכשיו. אז אני מה? אז לכן אני פורש למען בריאותנו, ובריאותנו זה הדבר הכי חשוב, נכון? תודה רבה לכם. Yala. So hindi pa tapos yung concert Mulan. Inulan kami kanina magko-concert, so wala pang isang oras, umulan. So basang-basa tayo, hindi natapos. Pero start na kasi ng winter, it's a blessing. So yun lang guys, thank you!